הלכה מהלכות מעשר כספים. שאלה מעניינת שהגיעה, ואגיד גם כן מה הלכה למעשה בשאלה המעניינת הזו. הייתה אחת רווקה, בחורה רווקה, עובדת ברוך השם, חיה אצל ההורים, בלי עין הרע יש לה משכורת, בקושי מוציאה, והיא בכל מגמתה לחסוך כדי שיהיה לה כסף, שמחר תזכה להינשא לתלמיד חכם, שהוא עמל בתורה, תורתו אומנותו, ואז גם היא תבוא עם איזה סכום, אז יעזור גם כן להחזקת הבית. יש את חיל, מה החלום של לזכות להיות בצילו של תלמיד חכם. ברוך השם, סיעתא דשמיא, רצון הרב יעשה, בדרך שאדם הולך, בא מוליכים אותו. זכתה לאברך שקדן, יראה השם, בעל מידות טובות. וכל הזמן ראשו בגמרא ובלימוד. כמובן בבית, מה שצריך יושב עם אשתו, מה שצריך הכל בסדר. אבל היא גם בעבודה קצת ירד לה. והבעל בכל שבקושי נותנים מלגה. והצטבר לה מלפני החתונה שהייתה מפרישה מעשרות מהכסף שלה. הייתה מפרישה, עושה קופה, ושפוגשת למי לתת נותנת. והצטבר לה הרבה כסף. שואלת, האם כעת שהיא זקוקה, היא ובעלה, אולי תיקח את הכסף לעצמה. צד אחד, אם תיקח, אז לא נתנה בכלל. מה המשחק הזה? אדם נותן ולוקח לעצמו, לא נתן בכלל. מה זה המשחק הזה? אבל הלכה למעשה, במקרה שהם זקוקים, עד כדי פרנסתם אפשר להקל בזה. אני אתן דוגמה. הם צריכים, נגיד, שכירות וחשמל, טלפון, מים, דברים הכרחיים, נגיד, 5,000 שקל. הם מכניסים 4,000, חסר להם 1,000 שקלים לפרנסת הבית. יהיו רשאים במעשרות האלה. יותר מזה, לא ייקחו מהכסף הזה, מהמעשרות, לצורך הדבר הזה. תודה רבה.